דני, סמי ויושי ויזהר ויעיר וצוף, קבלו אותם. ובחלום אני בדרך לבית ספר, אני מגיע, נכנס ומאחר, ומדברים שם על עצים ועל בננות, אך מסתבר שהחיים הם משהו אחר. לא רוצה לקום בבוקר, יש לי עוד דקה לישון, אז תנו לי עוד שעה של אושר, לא רוצה לצאת מהחלום. ובכיתה שהמורה פתאום נכנסת ומספרת על פרחים שנתרשם, אני יודע שהראש שלי בבית, אני עצוב ומדוכא ושוב מרגיש השם.